אם אתם רוצים לבחור מקצוע שלא ייעלם מהעולם בעידן ה-AI, תבחרו בפרודוקט מנג'ר. למה אני חושב ככה? אז כבר היום עם AI אפשר לבנות מוצרים מדהימים, אנשים שלא יודעים קוד מצליחים לפתח אף טיפוסים ואפילו MVP של טכנולוגיות שלפני שנתיים זה היה פשוט בלתי אפשרי. אבל עדיין ה-AI הוא לא מספיק בשל בשביל לבנות מוצרים שהם מוכנים לפרודקשן, כאלה שיכולים באמת להכניס יוזרים משלמים ולעבוד לטווח ארוך בלי שיהיו מלא בעיות ומלא שריפות לכבות. אבל המצב ישתנה כמובן. עוד שנה, שנתיים, שלוש, הטכנולוגיות יגיעו לנקודה שבה כל אחד יכול באמצעות AI לבנות מוצר from scratch לגמרי עד לפרודקשן בלי להיעזר במתכנת. זה בטוח יקרה, אני לא יודע מתי. עוד שנה, שנתיים, 4 שנים, אבל זה בטוח יקרה. פרודוקט מנג'ר לעומת זאת, ה-AI כנראה לא יצליח להחליף אותו. ה-AI לא יודע להיות יצירתי. הוא יודע להשתמש בכל הידע שיש לו, הוא יודע להמציא משהו שהוא נגזרת של הידע. אבל הוא לא יודע להמציא דברים חדשים, כי רק אנחנו בני אדם יודעים להיות מספיק יצירתיים, ואת זה אנחנו לא יכולים להטמיע ב-AI, ונראה לי שזה לא ישתנה לעולם. עכשיו, פרודוקט טוב ידע ללוות תהליכים, בעצם להחליף היום צוותים של מתכנתים, בתוך בן אדם אחד. בן אדם אחד יחליף צוות, הוא פשוט ילווה את ה-AI מרמת הרעיון ועד לביצוע, למוצר שבאמת יודע לתת ערך לאנשים.